ראשית הצירים שלנו היא תמיד הצורך המבצעי. סביבת העבודה שחיל האוויר שלנו וחילות אוויר אחרים בעולם גם מתמודדים איתם היום, היא הסביבה המורכבת ביותר שקיימת. מעבדת DNA, Digital Network Avionics, היא כלי שנועד לעזור ולפתח תפיסות וגם טכנולוגיות באופן שיתאימו את מה שהטכנולוגיה היום יודעת לתת לצורך המבצעי ולסביבת העבודה המבצעית של חיל האוויר וחילות אוויר אחרים בעולם. במעבדה אנחנו יודעים לבחון ולפתח שלוש קומות. הקומה הראשונה היא המטוס בפני עצמו. הטכנולוגיה החדשה, הדור החמישי, מאפשר היתוך סנסורים באופן שנותן לטייס תחושה שהוא יכול לטוס בלילה כמו ביום. הקומה השנייה היא החיבור בין מטוסים. אוקיינוס כחול לחלוטין, שנותן פוטנציאל עצום של פתרונות מתאבנים בין מטוסים. והקומה השלישית היא שימוש בבינה מלאכותית ככלי תומך, ואולי אפילו יותר מאשר תומך, בקבלת החלטות, כדי שההחלטות יתקבלו בזמן קצר ויהיו באמת מיטביות לסביבה המורכבת ורבת הנתונים שהטייסים נמצאים. Identified. 1 minute to new heading. Calculating optimal route. Executing video tender. Scanning down to pilot's area. Alerting of enemy detection of the SAR helicopter route. Assigning a relevant aircraft for attack. An anti-aircraft battery was detected in the ejection area. Executing a fire tender. An optimal attack route. Updating enemy target's location. Jamming EW by the UAS. Aircraft was detected by anti-aircraft battery. Eye contact with target. Launching. Missile. Missile. Multiple launches are visible. Calculating evasion path. Proceeding for attack. Fox launched. Receive Alpha. ETA, 3 minutes. End of exercise. המעבדה מאפשרת חוויית משתמש בשלוש רמות. ברמה הבסיסית ביותר, המשתמש טס בלילה כפי שהוא טס ביום, ראה את המשמעות של דס. רוב חיל האוויר שלנו, למעט F-35, לא מכיר חוויית טיסה כזאת. זה בהחלט חוויה חדשה, אוקיינוס כחול להרבה אנשים. ברמת התקשורת בין המטוסים, גם פה רוב חיל האוויר ורוב חילות האוויר לא מכירים חוויה של תקשורת אוטומטית בין מטוסים שנמצאים באותו תא שטח, עוזרים לנו להביא מודיעין, לעשות לוחמה אלקטרונית ולייצר מטרות בזמן אמיתי. והחוויה של המכרז, של הפתרון לתרחיש המבצעי שניתן, של חילוץ מאוד מורכב בשטח מאוים, אני חושב שזאת חוויה מאוד מעניינת למשתמש שמעולם לא ראה מכונה שמסייעת לו בדרך כלל בינה מלאכותית לפתור בעיות מבצעיות בשדה הקרב. החשיבות המיוחדת של המעבדה הזאת הוא בעובדה שהיא בעצם דיגיטל טווין, תואם דיגיטלי, תאום דיגיטלי, לפיתוח הממשי, האמיתי. זה נותן לך אפשרות לפתח הרבה יותר מוקדם את הרעיונות שלך וגם לתקן אותם לפני שהם מגיעים לשטח. בעצם זה נותן לך early feedback למה שאתה תביא לשטח. מן הסתם אתה תביא דברים אחרים, אבל אתה יכול להתנסות בהם כבר כאן הרבה יותר מוקדם. המעבדה היא הפורטל להיכנס לעשור הנוכחי של פיתוח התפיסות והטכנולוגיות של דור 5 והתאמתן לדרישות המבצעיות המעודכנות בכל סביבת עבודה. חיל האוויר הישראלי בוודאי, הוא גם ראשון להתמודד עם הקשיים, אבל כל חיל האוויר בעולם צריך בסופו של דבר לעבור דרך מעבדה כזאת כדי לפתח את הדור 5 ואת התפיסות שמתלוות לכך.